השנה אני... היא שנה לא קלה לי. איבדתי את אמא שלי בערב יום כיפור, ולפני כשנה את אבא שלי, שהם היו בעצם מאבני התווך של כל הכנת המימונה. הם היו כל כך מאושרים בהכנות, אבל השנה אנחנו נקיים את זה לזכרם. כשאבא שלי נפטר, אמא שלי אמרה לי, אל תבטל את המימונה. אבא היה רוצה לראות אתכם שמחים, וככה אנחנו נעשה השנה, כי זה הצוואה של אמא. תהיה מימונה גדולה. מימונה הכי יפה שהייתה אי פעם בעיר רחובות. התחלתי כבר בהכנות, מהחגים, אני עושה את הריבות, נמשיך לעשות, כל המשפחה מסביב זה וגם החברים שלי.